הצחוק הוא מנגנון ייחודי לבני האדם, ככל שאני יודע. על כל פנים, האגדה שהצבועים צוחקים היא אגדה בלבד, צבועים לא צוחקים. ובדרך כלל הצחוק הוא ביטוי לנעימות, אבל יש לו גם תפקידים אחרים, כמו השפלת הזולת וגם כמו התגוננות מפני חרדה. על כל פנים, גדולי ההומוריסטים היהודים גדולי ההומוריסטים בעולם היו יהודים. אומרים שאפילו צ'פלין היה יהודי. כיוון שאנחנו עם חרד, אז יש לנו הרבה הומור. היה הומור גם בשואה. ואת ההומור בשואה חקרה דוקטור חיה אוסטרובר, שהיא חוקרת ההומור כמנגנון הגנה בשואה. עכשיו, את פסיכולוגית במקצוע, לא היסטוריונית. לא. עדיין נשאלת השאלה, האם על עברי פי קבר אנשים מסוגלים להשתמש בהומור? חד משמעי כן, אתה בעצמך אמרת שהומור נחשב לאחד ממנגנוני ההגנה הגבוהים ביותר, וזו הדרך להתמודד עם המציאות. הספר שלי שאמור לצאת בקרוב נקרא ללא הומור היינו מתאבדים, וזו ציטטה מאחת המרואיינות שלי. זאת אומרת, מה שעושה ההומור, הוא נותן לנו להסתכל על זווית, על מצב נכוחה, אבל מזווית ראייה אחרת. בניגוד למנגנוני הגנה אחרים, שהם או מכחישים את המציאות, או מדחיקים אותה, האדם שמשתמש בהומור רואה את המציאות נכוחה, אבל מזווית ראייה אחרת. כן, אבל אותי מעניין על איזה סיטואציות מדובר. כיוון שאם מדובר למשל על חיים בגטו שנמשכים באמת תקופה מסוימת, ונוצר כמעט הוואי גטו נוראי, אבל הוואי גטו, ויש תיאטרון סאטירי, ויש איזושהי, מתנהלים חיים בתוך הגטו, ואז יש הומור שהוא משחרר, למרות המצוקה הנוראית והחרדות והמשלוחים שיוצאים משם. אז אפשר להבין עוד שנעשה הומור. אבל יש מה שנקרא הומור משרפות, יש הומור שהוא ממש הומור קרימטוריום. נכון. אז אני יכולה לתת דוגמה אחת, ואני יכולה לתת גם הרבה דוגמאות. אחת הדוגמאות זה באחת ההרצאות שנתתי, ניגשה אליי אחת הנשים שנכחה בהרצאה וסיפרה לי את הסיפור הבא, שהוא סיפור פשוט מהמם, ואני כל הזמן מצטטת אותה. קרוב משפחה שלה היה ילד בן 10 שהובל יחד עם ילדים אחרים לתאי הגזים. בתור לתאי הגזים, כשכל הילדים עמדו ובכו וצעקו, הוא לפתע פרץ בצחוק. ניגש אליו האסיסמן ושואל אותו, מה אתה צוחק? אז הוא אומר לו, אתם מובילים אותי למוות ואני צריך לעמוד בתור בשביל זה? והאסיסניק הוציא אותו החוצה, וכך הוא ניצל. במחקר שלי התברר שאין הבדלים בהומור בין גטו, מחנות עבודה ומחנות השמדה. ההבדלים היחידים זה אם האדם הוא בעל חוש הומור או לא בעל חוש הומור. זאת אומרת, האם הוא היה בעל חוש הומור לפני תקופת השואה, הוא היה בעל חוש הומור בתקופת השואה, ונכון להיום, גם היום הם בעלי חוש הומור. עכשיו, את אומרת, סליחה שאני... את אומרת שהצחוק כמובן משחרר, אבל כפסיכולוגית אני רוצה לשאול אותך. זו תופעה שאפשר לייחס בכלל לבריאות, שאדם בסיטואציה כזו, כשהוא הולך לתא הגזים, עוד יש לו הומור בכלל? חד משמעי, כן. ממה זה משחרר אותו? ההומור נחשב לאחד ממנגנוני הגנה הגבוהים ביותר. עצם העובדה שאתה יכול לצחוק על עצמך, ואגב, מה שהתברר באמת במחקר, שבניגוד לכל מיני מחקרים אחרים, דווקא ההומור העצמי רווח ביותר בין ניצולי השואה, על ידי זה שאתה צוחק על עצמך, אתה מוציא את עצמך מהמצב שבו אתה מצוי. אתה מסתכל על עצמך מבחוץ, אתה מגמד את המצב, עצם זה שאתה יכול, אמר מקודם ירון, חלק מההשפלה, עצם זה שאתה מצליח להרחיק את עצמך מהמצב, אתה יכול לצחוק על זה. שלא לדבר על זה שנותן לך תקווה, זה עוזר לך להתמודד עם המצב, זה לא משנה את המצב מבחינה אובייקטיבית. כן. מי שהיה צריך להירצח... אבל אולי במובן אחד זה כן משנה את המצב מבחינה אובייקטיבית. לא גורלם של המושמדים, אבל גורלם של הניצולים. חד משמעי נכון. האם ניצולים בעלי הומור, דרך השיקום שלהם הייתה יותר טובה? בהחלט כן. לא רק זה, הם גם היו הרבה יותר פופולריים. גם במחנות, גם בגטאות, גם בכל מיני מקומות אחרים. הם בהחלט היו הרבה יותר פופולריים. אז אם היה צריך לקבל עוד פירור לחם או עוד כף מרק, הם קיבלו האנשים האלה. עכשיו, את יודעת שיש מושג בדיחות שואה, שהוא בעצם לא משם, הוא מפה. כן. זה דברים שלא מגיעים לשידור, לא מגיעים לדפוס, אבל זה קיים ברחוב. כן. ועם השנים זה קיים אפילו יותר. נכון. לאיזה קטגוריה היית מייחסת את זה? גם כן לאיזה פורקן, לשחרור? אני חושבת שמי שמשתמש בבדיחות שואה, וזה בעיקר הנוער, יש לו בעיה מאוד קשה להתמודד עם הנושא של השואה.
היום בכלל קיימת בעיה להתמודד עם הנושא של השואה, לא רק היום, בכלל. והדרך שלהם להתמודד עם הנושא הזה, זה דרך הבדיחות. הבעיה שלי זה, הרבה מאוד מהאנשים האלה לא בדיוק יודעים מהי שואה, והסוג של הבדיחות שאתה מדבר עליו, זה לא ההומור שעליו אני מדברת. אגב, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל פרויד עשה הבחנה מאוד משמעותית בין בדיחות, בין קומיק לבין הומור. והבדיחות זה בעיקר באמת בדיחות שמשחררות אנרגיה של הכבוד, לא משנה. יכולות להיות גם גסות רוח. בדיוק. הן בעיקר מיניות ותוקפניות. ואלה הן הבדיחות. עכשיו, הנוער כשמשתמש בזה, זו הדרך שלו להתמודד עם הנושא. וזה סוג אחר לגמרי ממה שאני מדברת עליו. בסיום השיחה שלנו, אני אגיד את זה בצורה הכי בוטה, ספרי איזה בדיחת שואה טובה. כשאני נותנת הרצאות, אף אחד לא צוחק. גם בצורה שלי אמרתי את זה, היא צורה של דחיית הזוועה, נכון? אף אחד לא צוחק כשאני אומרת את הדברים, כי מעבר להומור מסתתר הכאב מאחורי הדברים האלה. אז למשל, אתם מקודם שמעתי על הביטוי ארבעת מחט פריי, בקרמטוריום דריי. בקרמטוריום מתייבשים? לא, אנחנו נצא לחופש דרך הקרמטוריום. אנחנו נצא לחופש דרך הקרמטוריום. שני יהודים נפגשים בוורשה, ואחד, יש ורסיות שונות. הרעיון הוא, שני יהודים נפגשים בוורשה, ואחד רואה שהשני שותה, או שותה בוסם, או אוכל סבון עם בוסם, והיהודי השני שואל אותו, מוישה, מה פתאום אתה אוכל סבון עם בוסם? אז הוא אומר, כשיהפכו אותי לסבון, אני אהיה לפחות ריחני. זה בדיחה שסופרה? כן. עכשיו, אני רוצה, שנייה אחת לפני סיום בכל זאת, שאלה אחת. היינו יכולים לקיים שיחה כזו לפני 20-30 שנה? לא, זה בדיוק מה שאני אמרתי בחוץ. אמרתי שיש שיפט אדיר, גם בשידורי הטלוויזיה. אני רציתי להתחיל את הדוקטורט שלי הרבה קודם, ולא, בהחלט לא. אני חושבת שהיינו צריכים לעבור איזשהו תהליך, שלא לדבר על זה שניצולי השואה גם היום מוכנים לדבר יותר על דברים שלא היו מוכנים פעם לדבר עליהם. ואני חושבת שאנחנו התבגרנו, ומה שהיופי של כל הסיפור הזה, זה שאנחנו מתחילים להתייחס לכל הנושא של השואה וניצולי השואה כאל אנשים שחיו, ואגב גם באושוויץ חיו, לא רק בגטאות. אנשים חיו שם, ולא, אי אפשר היה לקיים שיחה כזו, גם המחקר שלי לא. תודה רבה. למדנו הרבה. אני מאוד מודה לכם. תודה.